נועם, מה אתה מספר, נועם? יולי אוגוסט, מה את מספרת? אהרון, ישי, מה אתה מספר? כלום. ומה את מספרת? תגיד להם, תשאירו לי שיר. סבתא אומרת, תשאירו לי שיר. ומה אתה אומר, נועם? לא, הוא לא רוצה לשיר שיר, למה? זה לא רעיון לשיר. איזה רעיון? בוא נשיר. השם יתברך, תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך, תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. נועם! מה? הנה משה החמוד שלנו. מוישר בינה! זהו, בוא נראה את הסרטון הזה.